חכה, צלמי אותו. צלמי אותו. מה יש שם? מה יש שם? אמא! דודו, לך תחזיק אותו ככה, אני אצלם אותך ויעלה אותך לאינסטגרם. אמא! מה זה? זה היה פה? אבל מה הוא עושה פה? מה הוא עושה פה? בא להתקרר. הפח קטן מדי. רגע, הוא לא מקיש. אחי, זה לגן חיות. זיו, שם אותו. בוא תחזיק אותו לצלם אותך איתו. אין לו ערס? וואי, איזה דבר. וואי. היה בשירותים. איזה נחש מצוף. איזה סוג נחש זה? הקפה. זה פיתון הודי. ארסי? לא, נחש כן. אל תיגע בו. תראה איך הוא. לא תאמין שמתפרץ כזה נחש. דיברת מאוד אולי דבר כזה. מה זה? זה ארסי? לא, זה נחש חנק. חנק, נחש חנק. הוא לבן אדם. בטוח ברח, נכון? הוא ברח מאיזה מקום. זה לא נחש. ברח למישהו גם היום? רק כמה שווה דבר כזה זה $3,000. באמת? אורן. כמה עולה? אמא. אבל רגע, הבאנו לכם פח, איפה הוא? הוא יצא משם. אז נשים לו שקית. מה האורך שלו? ים. לא יודע. זה בתוך השירותים יפתים אותם? כן. הוא מפחד. שלא יצא יחנוק אתכם באמצע. לא, הוא לא מרסי, הוא רק חונק, הוא לא יכול לחנוק. טוב. זה נהיגה, הוא יאכל אותו חי, הוא לא יחנוק אותם. הוא יאכל אותו בפלוס הוא יחנוק אותם. מי הזיק אותם? לא יודעת. זה ראה את זה, אני לא מקנא בו. נראה לי מישהי באה להתפנות.